זה שהיה סוג של, הייתי אומר, טרשטוק מעניין אחר כך. וזה טרשטוק שקשור למונח שנקרא אימא. אוקיי? שזה כמו שקצת, אני קצת יוצא מה-UFC ומהטכניקה, ונכנס יותר למשמעות הפילוסופית של מה זה אומר להיות אימא, למרות שאני לא אישה בעצמי, אבל אני עדיין מרגיש שאני צריך להגיב על זה קצת. אחת ההגדרות הישנות של להיות אימא, הגדרות ישנות הגדרות הישנות זה בעצם שיש לך ילדים, שהולדת ילדים ואת מגדלת אותם. זה חייב, זה אחד קשור בשני. וההגדרה המודרנית היום של אימא היא שונה. כי אימא זה, אימא יכולה להיות אימא מאמצת, אימא, בעצם ההגדרה השנייה של אימא זה אימא מאמצת, בין אם זה אימא מאמצת כחלק ממערכת יחסים לסבית, אוקיי? כי תכלס, אימא ביולוגית יש אחת, אחר כך אחת מהבנות יכולה להיות אימא ביולוגית, כמובן. אבל האימא השנייה, במקרה הזה, זו אמנדה, במשפחה של אמנדה זאת אמנדה שהיא לא ילדה, את הילדה שלה ושל נינה. רגע. אופה, ו? יש לנו את זה? יש לנו את זה? רגע, הנה שר מצטרף אלינו עוד רגע. עכשיו, שר מצטרף אלינו, איזה יופי. אני אמשיך לגעת בנושא. דור, תעצור שנייה, אני כבר נכנס. טוב, תעשה את הסמיות, אחי, תעשה טסטים, שומעים אותך כמו שצריך, אבל בסדר? אני פשוט אמשיך כאן. אז מה שקרה, זה שאמנדה היא פשוט לא ההגדרה הקלאסית של הקלאסית שאנחנו מפעם של אימא. היא הגדרה יותר מודרנית. היא אימא מאמצת. תכלס היא אימא מאמצת. וחוליאנה פניה היא חזרה ל-UFC אחרי שהיא נעדרה זמן מאוד ממושך כי היא הייתה בהיריון. אוקיי, והיריון עושה שינוי מאוד קיצוני לגוף. זה משנה את המבנה העצמות של האישה, זה מאוד קשה להתאושש מדבר כזה. יש נשים שמגיעות לספורט מקצועני, ואחרי שהן יולדות ילד אחד, הן פשוט מפסיקות. כמו אשתו, כמו בת הזוג של אמנדה נונז, שהיא גם פשוט מולידה לילדים, מפסיקה להתחרות. אוקיי? שזה קורה, זה מה שקורה בדרך כלל. אז חוליאנה פני אמרה שהיא סוג של, היא האימא הראשונה שזכתה בתואר UFC. שבהגדרה הקלאסית של פעם של זה, זה היה מאוד נכון. אבל בהגדרה המודרנית של אימא, בהגדרה המודרנית של אימא, אימא מאמצת, זה לא נכון. אוקיי? וזה עורר תגובות מאוד זוהמות ברשת. אנשים אמרו זה משפיל אימהות מאמצות וזה לא לעניין, ואני חושב שזה קצת מוזר, קצת מוזר, כי תכלס היא אמרה משהו שהוא חצי נכון בהגדרות המודרניות, אבל אני חושב שזה מצד אחד אנחנו קצת מורידים בחשיבות האם הביולוגית, אוקיי? כי זה הרבה יותר קשה לזכות בדברים כאלה אם ילדתי ילד בעצמך. ולהגיד, מצד אחד היא אמרה שהיא אימא, כי היא ההגדרה הביולוגית של אימא. אין מנוס, היא באמת, היא אימא, לכל דבר ועניין. היא עונה על ההגדרה הביולוגית של אימא, היא לא עונה על ההגדרה המודרנית של אימא. לכן, אנשים חושבים שאם היא הייתה משתמש בביטוי כמו אני הבן אדם, אני האישה הראשונה שילדה ילד וזכתה בתואר UFC, זה היה יותר בסדר. אני חושב שזה קצת, הנה אתה פה, שרת איתנו, רק תדע